ביום שבת נפתחה עונת 2024 בפארק המים שפיים. הגענו לפארק בדיוק בשעת הפתיחה ויכולנו לבחור את המקום שהכי התאים לנו בפארק, ואנחנו בחרנו ליד מתחם הילדים. אופק ויובל הסתדרו בצורה עצמאית במגלשות ואנחנו השגחנו על איתי בן ה4. שני הגדולים צילמו את הסרטונים האלו שרואים של המגלשות ונראה מושלם. איתי מאוד נהנה בבריכה עם ספינת הפיראטים, במתחם הילדים ובבריכת הגלים. שימו לב שבכל שעה עגולה מומלץ להגיע לבריכת הגלים וליהנות מהגלים. בפארק יש הרבה מקומות ישיבה, מבחר גדול של מתוקים לילדים, כמו דונאטס, גלידות, קרפים, וארוחות כמו בורגרים, נקניקיות, צ'יפס, פיצות. אנחנו בחרנו להזמין מגש פיצה משפחתית, וקינחנו עם גלידה טעימה.